שלום וברוכים הבאים שוב ל-The Academy. אני דביר והיום נמשיך עם משוואות ממעלה ראשונה. המשוואות שנעסוק בהן היום הן משוואות עם שברים כשהמכנה הוא מספר. כשנתונה לנו משוואה עם שברים, אנו נתחיל לפתור אותה קודם כל באמצעות מציאת מכנה משותף. מכנה משותף זהו מספר המתחלק בכל אחד מהמכנים. למשל במשוואה הבאה 2x חלקי 3 ועוד 3x חלקי 2 שווה ל-13. המכנה המשותף הקטן ביותר הוא 6, זאת מכיוון ש-6 מתחלק גם ב-2 וגם ב-3. אפשר למצוא את המכנה המשותף באמצעות כפל בין המכנים, אך נשים לב שלא תמיד נקבל את המכנה המשותף הקטן ביותר. נמצא את המכנה המשותף הקטן ביותר כדי לעשות לעצמנו חיים קלים יותר פשוט. אך גם אם הוא לא המכנה המשותף הקטן ביותר, התוצאה צריכה להיות זהה בכל מקרה. נחזור למשוואה הזו. המכנה המשותף בין שני המכנים הוא 6, וכדי להיפטר מהמכנים, נכפול כל אחד מאיברי המשוואה במספר המשלים למכנה המשותף. כלומר, אם נסתכל על 2x חלקי 3, המספר המשלים ל-3 הוא 2. כדי לקבל את המכנה המשותף נצטרך להכפיל את 3 ב-2, או נחלק את המכנה המשותף במכנה הנתון, 6 לחלק ל-3 זה 2, לכן נכפול את המונה כאן ב-2, ועוד 3x חלקי 2, המכנה המשותף 6 לחלק ל-2 זה 3, לכן נכפול את המונה ב-3, את 3x שווה ל... את 13 אנחנו נכפול ב-6 במכנה המשותף, מכיוון שאפשר לייצג את 13 כ-13 חלקי 1, מכיוון שזה מספר שלם. אז המכנה המשותף לחלק ל-1, 6 לחלק ל-1 זה 6, לכן נכפול את 13 ב-6. נכפול את המונים בכל אחד מהמשלימים במכנה המשותף, ונקבל את הדבר הבא. נפטרנו מהמכנים, והמשוואה שנקבל זוזו 2 כפול 2x ועוד 3 כפול 3x שווה ל-13 כפול 6. 2 כפול 2x זה 4x ועוד 3 כפול 3x זה 9x שווה ל-13 כפול 6 שזה 78. נכנס איברים דומים באגף שמאל, 4x ועוד 9x זה 13x וזה שווה ל-78. נשאר לנו רק לחלק ב-13 את שני אגפים, ו-78 לחלק ל-13 ייתן לי 6, לכן x שווה ל-6 כאן. בואו נראה עוד דוגמה, אך הפעם כשיש לי ביטוי אלגברי במונים. ביטוי אלגברי הוא ביטוי הכולל בתוכו נעלם כלשהו, בין אם x, בין אם y, בין אם z או a. אז אם נסתכל, 3x פחות x מינוס 8 חלקי 10 שווה ל-7x ועוד 4 חלקי 15 ועוד 20. אותו דבר פה, צריך למצוא מכנה משותף. המכנה המשותף הקטן ביותר של 15 ו-10 במקרה הזה הוא 30. למרות שאפשר לכפול בין המכנים, שזה 150 במקרה הזה, 15 כפול 10. אבל אם נלך על 30, את המונה x מינוס 8 אנו נכפיל ב-3, זאת מכיוון שהמכנה המשותף לחלק ל-10, 30 חלק ל-10 ייתן לי 3. את 7x ועוד 4 אנחנו נכפול ב-2 כדי להיפטר מהמכנה 15, זאת מכיוון ש-30 לחלק ל-15 זה 2, ואת 3x ואת 20 אנו נכפול ב-30, כי אפשר להצג אותם 3x חלקי 1, וגם את 20 אפשר להצג כ-20 חלקי 1. נקבל את הדבר הבא, 3x כפול 30 מינוס 3 כפול x מינוס 8 שווה ל-2 כפול 7x ועוד 4 ועוד 20 כפול 30. 3x כפול 30 זה יהיה 90x, כאן נפתח סוגריים, מינוס 3 כפול x זה מינוס 3x,
מינוס 3 כפול מינוס 8 זה יהיה פלוס 24. שלילי כפול שלילי נותן לי מספר חיובי. שווה ל-2 כפול 7x זה ייתן לי 14x, ו-2 כפול 4 ייתן לי 8 חיובי, אז בעוד 8. ועוד 20 כפול 30 שזה 600. נכנס איברים דומים איפה שאפשר. אם נסתכל משמאל לימין, נתחיל באגף שמאל. יש לי 90x פחות 3x. אפשר לחסר ביניהם ונקבל 87x, 90 פחות 3. 87x ועוד 24, זה המספר חופשי היחיד שיש לי באגף שמאל. ובאגף ימין יש לי 14x, איבר אחד בלבד עם x, ושני מספרים חופשיים, 8 ועוד 600, שזה 608. עכשיו מה שנצטרך לעשות זה איברים הכוללים x באגף אחד ומספרים חופשיים באגף שני. בואו נחליט שמספרים הכוללים x יהיו באגף שמאל ומספרים חופשיים מימין. אז נצטרך לעשות הדבר הבא, 14x העברתי אותו, הופך להיות מינוס 14x, ואת 24 העברתי משמאל לימין, הפך להיות מינוס 24. נקבל את הדבר הבא, 87x פחות 14x שווה ל-608 פחות 24. 87x פחות 14x זה 73x, 608 פחות 24 ייתן לי 504, ונשאר לנו רק לחלק ב-73 את שני האגפים. 584 לחלק ל-73 זה ייתן לי 8, לכן x הוא 8. ולהלן כמה תרגילים לסיכום של מה שלמדנו היום בתרגול ביתי. אז למדנו היום איך לפתור משוואות עם שברים כאשר המכנה הוא מספר, למדנו איך למצוא מכנה משותף ולפתור את המשוואה באמצעות זה ולהיפטר מהמכנים. אז תודה רבה לכם, אל תשכחו לעשות סאבסקרייב לערוץ ולתת לייק לסרטון אם אהבתם. תודה רבה ונתראה בסרטונים הבאים.